ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. מהפירוש של הדברים, מתי שיש לאדם דוחק, צער, בעיה או כל דבר קשה, יסמוך על רבי שמעון בר יוחאי. ילמד מתורתו של רבי שמעון בר יוחאי, יעשה דברים לעילוי נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי, וודאי שזכותו וכוחו של רבי שמעון בר יוחאי יעמוד עם אותו אדם נבשע מכל צער וכל בעיה. רבי פנחס מקורליץ, שהיה קודש קודשים, אומר כמה דברים יסודות גדולים על הכוח של רבי שמעון בר יוחאי והזוהר הקדוש. רבי פנחס מקורליץ אומר, מתי שאדם נמצא בפרשת דרכים, הוא לא יודע מה להחליט, ולא יודע איך לעשות, יפתוח זוהר הקדוש, ומה שימצא כתוב שמה, זה הסימן מהשמיים שהוא צריך לקום ולעשות. לא יודע איך להתנהג, לא יודע מה להחליט בחיים, בבית, בעסק, בפרנסה, בכל עניין, יפתח זוהר, מה שיצא, זה סימן מהשמיים שהוא צריך לעשות. ורבי פנחס מקורליץ מסופר עליו, שמתי שהוא היה יושב לומד זוהר, הוא היה אומר לאנשים שסביבו, הוא מרגיש שהוא יושב לפני כיסא הכבוד, עומד מול כיסא הכבוד מתי שהוא לומד זוהר הקדוש. הכוח של הזוהר הקדוש, אף דבר לא יכול לעמוד ליד הכוח של הזוהר הקדוש ושל רבי שמעון בר יוחאי. ועוד היה אומר רבי פנחס מקורליץ, אדם שיודע עמוד זוהר בעל פה חזקה, שאף סתרא אחרא והמסתינים וכוחות הרע לא יכולים לשלוט על אותו אדם שיודע עמוד של זוהר בעל פה. לכן בימים האלה, שזה ערב ראש השנה, יש מצווה גדולה להרבות בלימוד זוהר. הזוהר מצנן את האש של גיהנום. הזוהר הקדוש מגן על האדם, שומר על האדם, מציל את האדם מכל דבר רע. כמה שאדם יכול יותר ללמוד זוהר, לקרוא זוהר, גם אם הוא לא מבין את הזוהר הקדוש, ללמוד זוהר ולקרוא זוהר, יש לו זכות וכוח גדול ביותר, שהזכות של הזוהר הקדוש תגן בעדו, ושיהיה לו סייעתא דשמיא, להינצל בימים האלה ממידת הדין.